סימן טוב פי ב' סעיף א', אומר השולחון אורך, מי שאין לו מצה משומרת אלא כזית, אדם שיש לו רק כזית של מצה שמורה, די לסדר צריך לאכול הפחות שני כזיסים של מצו שמורו, אחד לצאת ידי חוי ואז כזיס מצו, ואחד בשביל האפיקו אימון. השאלה היא אותו יהודי יש לו רק כזית אחד של מצו שמורו, מה הוא יעשה עם זה? אם הוא ירצה לאכול את הכזיס מצו וגם לצאת באותו כזיס, ידי חוי וספיקו אימון, מסביר המשנה בו יש לו בעיה, כי לאחר אפיקו אימון אי אפשר לאכול שום דבר. באופן כזה אומר השולחן ערוך, מה שיעשה, ישמור את אותו כזית לסוף הסעודה, ובסוף הסעודה יאכל את אותו כזית לשם מצווה סחיל עצמצו, וגם לשם מצווה אפיקו אימון, ואחר כך הוא לא יאכל שום דבר. דהיינו, אותו יהודי ייטול ידיים, יברך המויצי על מצה שאינה שמורה. יאכל את המורויר ואת כל הסעודה ממצה שאינה שמורה. בסוף הסעודה הוא ייקח את אותו כזית של מצו שמורו, יברך עליו המויצי, לברך עליו אכילה סמצו, ויאכל אותו גם לשם מצווה ספיקו אימון. המויצי הוא לא יברך כי הוא כבר בירך קודם. הוא יברך עליו רק על אכילה סמצו, וייצא בו ידי חוי והסמצו, ידי חוי והספיקו אימון, ואחר כך הוא לא יאכל שום דבר. נקרא את דברי השולחן ערוך. מי שאין לו מצה משומרת אלא כזית אחד בלבד, מה יעשה? אומר המשנה ברורה, ואם כן, אם יאכלו בראשונה, אם הוא יאכל את אותו כזית בתחילת הסעודה, לא יהיה לו להפיקו מן. ואם ירצה לצאת באותו כזית גם ידי חוי וספיקו אימון, אם כן לא יהיה רשאי לאכול אחריו, וכדי לעיל בסימן תוף עין ח'. ועל כן צריך לעשות כמו שמבאר והולך, דהיינו. מברך על אכילס מורר, אומר המשנה בו רוצה לא אמר. מברך בתחילה ברכס המויצי על מצה שאינה משומרת. אחר כך מברך על המורויר. ברכס אכילס מצו הוא לא מברך, רק מויצי בלבד. על אכילס מצו מברך בסוף הסעודה, בשעה שהוא אוכל את הכזית המשומר. ואף על גב אומר המשנה בו הדלק התחילה צריך לאכול מצה של חיוב ועוד המורויר. בהתחלה צריך לאכול את הכזית מצו של חיו ואחר כך את המור, כמו שנאמר בתורה, על מצו יישאו מרוירים יאכלו, קודם מצו יישא אחר כך מרוירים. אומר המשנה בו זה הכל כשאפשר, אבל לא כשאי אפשר. נו, ומה עם הכוירך? אומר המשנה ברורה, מה מחבר איש מדין דקריחה, ומשמע דסביר אל עדל לא ימצריכין אלי קריחה, משום שאין לו מצה שמורה רק כזית, ובמצה שאינה שמורה לו יחושיב קריחה, שרי אינו מצה כלל. כוירך עושים רק במצה שמורה, לא במצה שאינה שמורה, אף מי שכוירך זה רק זכר, רק במצה שמורה. אותו יהודי שיש לו רק כזית אחד, יוכל אותו כזית בסוף, גם לשם מצווה סמצו, גם לשם מצווה ספיקו אימון, כוירך הוא לא יעשה. וכשגומר סעודתו ממצה שאינה משומרת, מברך על אכילס מצו, כיוון שהמויצי כבר ברך, אומר המשנה ברורה, ואוכל את אותו כזית ונוטו עם אחריו כלום. המשנה ברורה מביא כאן, אבל אם יש לו שני זייסים, אוכל כזית אחד בתחילת אכילתו, מברך עליו המויצי, ועל אכילס מצו וכזית אחד יאכלנו אחר גמר סעודתו לשם אפיקומן. וחולה שאינו יכול רק כזית, אחד, או מי שאין לו שום מצה רק כזית, אדם שאין לו, השולחן ערוך מדבר באופן שיש לו מצות שאינם משומרות. משומרת יש לו רק אחת, אבל שאינם שמורות יש לו הרבה. אדם שיש לו רק כזית מצה בלבד, לא יותר מכך, מה יעשה? אומר המשנה בו יאכל את כל הסעודה ללא המויצי, ואת אותו כזית יאכל בסוף הסעודה. זה הכל אם יש לו יין, אבל אם אין לו גם יין, אז הוא צריך לאכול את ה... הוא צריך לעשות קידוש על אותה מצה, אז יעשה קידוש על אותה מצה, ואחר כך יאכל את הסעודה, ומה עם אפיקו אימון? אפיקו אימון לא יאכל, כי אין לו.